מהו גיל היקום? לכאורה, יש כאן ניגוד שאי אפשר לגשר עליו. כי על פי התורה שלנו, הספירה היהודית היא משחר ההיסטוריה האנושית, 5777. לעומת זאת, על פי המדע, מהו גיל היקום היום? בין 13.5 מיליארד שנה לבין 15 מיליארד שנה. איך אפשר לגשר על פער כזה? אבל התשובה פשוטה. ראשית, הספירה שלנו מתחילה מאדם הראשון. בימי הבריאה, הזמן זרם באופן שונה מהזרימה שלו היום. איינשטיין גילה בתורת היחסות שהזמן הוא משתנה. למשל, אם ניקח תאומים, שניהם בחורים בגיל 20. תאום אחד, נושיב אותו כאן לידינו. תאום שני, נעלה אותו לחללית שטסה במהירות של 300,000 קילומטר בשנייה. לאחר 40 שנה הוא חוזר ממסע בחלל ונוחת אצלנו. האח שנשאר כאן, עכשיו הוא בן 60. כבר רואים שהפנים השתנו, קמטים. מתברר שאצל האדם הזה שהיה בחללית, הוא יורד משם בחור בן 20, צעיר, אצלו עברו כמה דקות. זה נראה הזוי, אבל זה מדעי לחלוטין. היום זה הוכח מדעית שאדם שנמצא במהירות כזו, הזמן פועל בצורה שונה. אומר הרב דסלר, בספר מכתב מליאה, הוא מביא את דברי הרמב"ן וכותב כך: הרי שבפשוטו של מקרא, שמוסבר לנו לפי הבחנתנו, כלומר לפי התפיסה שלנו, נבין ימים ממש משעות ורגעים. אבל לפי עצם העניין, דהיינו פנימיותו, הוא הבחנה אחרת לגמרי. ורק שבשבילנו נכתב בצורת 6 ימים. בקיצור, 6 ימי הבריאה, הזמן זרם בצורה שונה לחלוטין מהזרימה של היום. אנחנו מתחילים את הספירה מהאדם הראשון. כלומר, האדם הראשון נולד, התחיל את הספירה. אני בן יום, אני בן שבוע, אני בן חודש, אני בן שנה, הנה התחלנו את השנה השנייה. וכל אדם יכול לבדוק את כל ההיסטוריה מאז אדם הראשון ועד היום. יש לנו את השמות, מקומות, מי חיבר ספרים, כל ההיסטוריה ידועה. 5777 בדיוק. אז מה זה המיליארדים שהמדענים מדברים? אם הם צודקים, אתה מדבר על מיליארדים, הם נכללו בתוך 6 ימי בראשית. אז אין בזה שום סתירה, כי הספירה שלנו מתחילה מהאדם הראשון. אבל עכשיו נראה שבכלל לא ברור שהם צודקים כשמדברים על מיליארדים. פרופסור ברנובר טוען שכל המיליארדים שהמדענים מדברים עליהם, טעות אחת גדולה. והטעות שלהם נובעת מכך שמה שהם עושים זה אקסטרפולציה. אקסטרפולציה, פירושו של דבר, אתה לוקח נתונים עכשוויים, ועל פי זה מחשב את העבר או את העתיד. יש מי שיודע מה גודלו של קנגורו כשהוא נולד? גור הקנגורו האדום נולד כשהוא באורך 2 עד 3 סנטימטר בלבד, ומשקלו גרם 1 בערך. בשנה, הגור מכפיל את משקלו פי 5,000, והוא שוקל כ5 קילו. בגיל 2 בערך הוא בוגר המתנסה לגובה של כ2 מטרים, ושוקל כ55 קילו עד למותו בגיל 22 שנה. כמו שאנחנו גדלים עד גיל מסוים, נעצרים, אז הוא מגיל 2 עד גיל 22 הוא כבר לא מתפתח. ניקח סטודנט שמיימיו לא שמע על קנגורו. ניתן לו את היצור שנולד עכשיו, שוקל גרם, תאכיל אותו, תשקה אותו, תדאג לו, ותאמר לנו כמה היצור הזה ישקול בגיל 22 שנה. והסטודנט החרוץ שלנו שנה שלמה מאכיל אותו כמו שצריך, שוקל אותו כל חודש, וכותב מסקנות. בגיל שנה, מה כתוב ביומן שלו? היצור הכפיל את משקלו פי 5,000, נולד כגרם 1, וכעת הוא שוקל 5 קילו. אמת? אמת. מה יקרה אם יאמר הסטודנט לעצמו, אני לא הולך עכשיו 22 שנה לעקוב אחרי היצור הזה. שנה אחת מספיק, אבל צריך להגיש מחקר, מה יהיה מצבו, כמה הוא ישקול בגיל 22 שנה. יאמר הסטודנט לעצמו, מה הבעיה? עקבתי שנה, חזק וברוך. אני יודע שבשנה הוא מכפיל את משקלו פי 5,000. בוא ניקח מחשבון, נעשה חשבון פשוט. ואז הוא יגיש לנו את סיכום עבודת המחקר שהוא ערך, מה יהיה כתוב שם. לאחר מעקב וחישובים מדויקים, והוא צודק, הוא ערך חישובים מדויקים וגם עקב שנה שלמה. הוכח שקנגורו בן 22 שנה שוקל, יש מי שיודע לקרוא את המספר הזה? מה הטעות של הסטודנט? שהוא פעל לפי האקסטרפולציה. אומר פרופסור ברנובר, זו הטעות של המדענים שהגיעו למיליארדים שלהם. כל החישוב הזה של המיליארדים, נכון, הוא מסתמך על חשבונות ועל מתמטיקה, אבל תשאל את המדען, תגיד את האמת, אתה היית אז בזמן הבריאה לפני 15 מיליארד שנה? אתה זוכר את זה? לא הייתי, אבל עשיתי בדיקות. הבדיקות שלך דומות לסטודנט. אפילו מההיבט המדעי, מי שלא רוצה להכניס את אלוקים לתמונה. הקצב של מה שקרה שם, הכל התפתח במהירות, אתה לא צריך להגיע ל-15 מיליארד. זמן ההתפתחות היא מהירה, אחר כך יש בלימה. אתה לא יכול ללמוד מהיום למה שהיה אז.
ובאמת הדברים של פרופסור ברנובר כתובים אצלנו בחז"ל. בתלמוד מסכת חולין דף ס עמוד א' כתוב: כל מעשה בראשית בקומתם נבראו, כשהם שלמים. כשאדם הראשון נברא, איך הוא היה נראה? כמו תינוק שעכשיו נולד ומחפש מאיפה לינוק? הוא נברא כגבר, כמו בחור בן 20. וכך האריות והדובים והעצים. כשאלוקים ברא את העץ, הוא ברא אותו כעץ בוגר. אז אם עץ בוגר צריך 200 טבעות, 500 טבעות, אז הוא נברא עם 500 טבעות. ומכאן הוסיף כל שנה טבעת. לכן אתה מוצא יותר מ6,000, וזה לא מעיד על הגיל שלו. רואים עד כמה הגילויים של היום הולכים ומתחברים ומתאחדים עם הדברים שכתובים אצלנו בתורה, כשאין שום סתירה בין הדברים. ואדרבה, יש כאלה גם הולכים בגישה, מה אתה מקשה מהמדע לבין התורה? תורה זה אמונה, מדע זה מדע. זו גישה לא נכונה. מה שקדוש ברוך הוא כתב בתורה, אלה דברים שהוא עשה. רק לנו ברור שאם יש איזו סתירה, אז המדע טועה, לא התורה טועה. עד שיגיע הזמן שגם הם יגלו את כל הנתונים שנמצאים כאן.